שלום, אני מיכאל פוליאנסקי, הגעתי לכפר בגיל 5, לפני 14 שנים, לבית רותי. משם עברתי לבית נעמי, ואחריה הגיעה ליליאנה, שממנה קיבלתי את החינוך והערכים שלי. משם עברתי לעמי ומירי, והשנה אני מסיים עם מירב, שאותה אני מאוד אוהב. אני מתגייס לצה"ל ושואף להגיע גבוה ככל האפשר. היום אני בן 19, אני אוהב לישון ולראות סרטים. אני רוצה להודות לצוות שעזר לי בכל מה שהייתי צריך במשך השנים שלי בכפר. תודה על הכל. אם הייתי פרי, הייתי אננס, שולח קוצים על כולם, רך ומתוק מבפנים. על העצים, אבל מה זה אומר? הנה פיתוי, הנה פיתוי, הנה פצצה, הנה כמעט.